שלושה בנים נכנסו, והארי זיהה מיד את האמצעי. זה היה הילד החיוור מחנות הגלימות של מאדם מלכין. הפעם הוא הביט בהארי בעניין רב מזה שהפגין במפגשם הקודם בסמטת דיאגון. זה נכון? הוא אמר. בכל הרכבת מדברים על זה שהארי פוטר יושב בתא הזה. אה, זה אתה? כן, אמר הארי. הוא הסתכל על שני הבנים הנוספים. שניהם היו גדולי ממדים ונראו מאוד לא נחמדים. כשעמדו כך משני צידיו של הילד החיוור, הם נראו כמו שומרי ראש. אה, ah, זה קרב וזה גואל, אמר הילד החיוור בהיסח הדעת כששם לב לתנועות מבטו של הארי. ולי קוראים מאלפוי, דראקו מאלפוי. רון השמיע שיגול קטן, אולי כדי להסתיר צחוק. דראקו מאלפוי הסתכל עליו. השם שלי נשמע לך מצחיק, מה? מה? אני לא צריך לשאול מי אתה. אבא שלי אמר לי שלכל בני משפחת ויזלי יש שיער ג'ינג'י נמשים ויותר ילדים מאשר כסף להחזיק אותם. הוא פנה שוב להארי. אתה תגלה מהר מאוד שיש משפחות קוסמים שהן טובות יותר מאחרות, פוטר. לא כדאי לך להתיידד עם הסוג הלא נכון, אני מוכן לעזור לך בזה. הוא הושיט את ידו כדי ללחוץ את ידו של הארי. אבל הארי לא נענה. אני חושב שאני מסוגל להבחין בסוג הלא נכון בכוחות עצמי, תודה, הוא אמר בקור רוח. דרקום מאלפוי לא ממש העדים, אבל סומק ורדרד הופיע בלחייו החברות. במקומך הייתי נזהר, פוטר, אמר באיטיות, אם לא תהיה קצת יותר מנומס, תגמור בסוף כמו ההורים שלך, גם הם לא ידעו מה טוב בשבילם. אם תמשיך להסתובב עם ארכי פרחי כמו הוויזלים והגריד, זה ידבק גם בך. גם הארי וגם רון קמו על רגליהם. פניו של רון היו אדומים כמעט כמו השיער שלו. אתה מוכן להגיד את זה שוב? אמר. למה? אתה מתכוון לריב איתנו? שאל מלפוי בלגלוג. אלא אם כן תצאו מכאן מיד. אמר הארי, ונשמע אמיץ יותר משהרגיש, כי קרב וגואל היו גדולים בהרבה ממנו או מרון. אבל לא בא לנו ללכת, נכון בחורים? כבר אכלנו את כל האוכל שלנו, ונראה לנו שלכם עוד נשאר קצת. גואל הושיט יד לעבר צפרדעי השוקולד שהיו מונחות ליד רון. רון זינק קדימה, אבל לפני שהספיק אפילו לגעת בגואל, גואל השמיע צווחה נוראית. סקאברס, העכברוש, היה תלוי מאצבעו של גואל, שיניו החדות שקועות עמוק בתוך פרקי אצבעותיו. קרב ומואלפוי פסעו אחורה בזמן שגואל הצוריח ניער את סקאברס במעגלים רחבים, וכשסקאברס התנתק סוף סוף ואף לכיוון החלון, שלושתם נעלמו חיש מהר. אולי חשבו שיש עוד עכברושים שמתחבאים בין הממתקים, או אולי שמעו צעדים, כי שנייה אחר כך, הרמייני גריינג'ר נכנסה לתא. מה בדיוק קרה כאן? היא אמרה. היא בחנה את הממתקים המפוזרים על הרצפה, ואחר הרימה את סקאברס בזנבו. אני חושב שהוא איבד את ההכרה, אמר רון להארי. הוא בחן את סקאברס מקרוב. לא, אני לא מאמין, הוא חזר לישון. ואכן, כך היה. פגשת את מאלפוי מקודם? הארי סיפר על פגישתם בסמטת דיאגון. שמעתי על המשפחה שלו. אמר רון בקול מבשר רעות. הם היו בין הראשונים שחזרו לצד שלנו אחרי שאתה יודע מי נעלם. הם טענו שהם היו תחת כישוף. האבא שלי לא מאמין לזה. הוא אומר שאבא של מאלפוי לא היה זקוק לתירוץ כדי לעבור לצד האפל. הוא פנה אל הרמיוני, אפשר לעזור לך במשהו? כדאי שתמהרו ותלבשו את הגלימות שלכם. הרגע הייתי מקדימה ושאלתי את הנהג, והוא אומר שתכף נגיע. מה, הלכתם מכות? אתם מסתבכים בצרות עוד לפני שהגענו לשם? סקאברס הלך מכות, לא אנחנו, אמר רון בפרצוף כעוס. אכפת לך לצאת בזמן שאנחנו מחליפים בגדים? נו, בסדר, רק נכנסתי בגלל שאנשים בחוץ מתנהגים בצורה מאוד ילדותית, רצים הלוך ושוב במעברים, אמרה הרמייני בקול נעלב. אגב, יש לך לכלוך על האף, ידעת? היא יצאה, ורון הסתכל אחריה בכעס. הרי הציץ מהחלון, התחיל להחשיך. הוא היה יכול להבחין בהרים וביערות מתחת לשמיים בצבע סגול כהה. אכן הייתה הרגשה שהרכבת מעיטה. הוא ורון פשטו את המעילים שלהם ולבשו את הגלימות השחורות הארוכות. הגלימה של רון הייתה קצת קצרה מדי. מתחת למכפלת הציצו מכנסי הטרנינג שלו. קול הדהד ברחבי הרכבת. עוד חמש דקות נגיע להוגוורטס, אנא השאירו את המזוודות שלכם ברכבת והם יועברו לבית הספר בנפרד. הבטן של הארי התהפכה בעצבנות, והוא שם לב שגם רון החביר מתחת לנמשים שלו. הם מילאו את כיסיהם באחרוני הממתקים והצטרפו להתקהלות הצפופה שבמעבר. הרכבת האטה מיד, ובסוף נעצרה. אנשים נדחפו בדרך לדלת ויצאו אל רציף קטן וחשוך. הארי רעד באוויר הלילה הצונן. ואז נראה פנס גדול שנצנץ מעל לראשיהם של התלמידים, והארי שמע קול מוכר. תלמידים חדשים, תלמידים חדשים הנה לכאן, אתה שמה בסדר, הארי? פניו הגדולים והשעירים של הגריד זרחו מעל לים הראשים. כולם, אתם בואו אחריי. יש עוד תלמידים חדשים? אתם תיזהרו כאן, תלמידים חדשים הן האחריי. תוך שהם מחליקים ומועדים, הם עקבו אחרי הגריד לאורך מה שנראה כמו שביל צר ותלול. היה חשוך מאוד בשני צידי השביל, והארי חשב שוודאי עומדים שם הרבה עצים צפופים. אף אחד לא דיבר יותר מדי. נביל, הילד שכל הזמן איבד את הקרפט שלו, משך באפו פעם או פעמיים. תכף אתם תראו את הוגוורטס, עוד שנייה! קרא הגריד מעליק תפו, פה, אחרי הסיבוב. כולם השמיעו וואו! השפיל הצר נפתח פתאום אל שפת אגם שחור וגדול. על ראש הר גבוה בצידו השני של האגם, עם חלונות שנצנצו באור הכוכבים, נשקפה טירה ענקית עטורה מגדלים וצריכים רבים. לא יותר מארבע יחד בסירה אחת! קרא הגריד והצביע על צי של סירות קטנות שישבו במים ליד החוף. הארי ורון מצאו את עצמם בסירה אחת עם נביל והרמייני. כולם אתם בפנים? צעק הגריד שהייתה לו סירה משלו. אז איכון? אכן? שוט! צי הסירות הקטנות יצא לדרך בבת אחת והחליק על פני האגם שהיה חלק כמו זכוכית. כולם שתקו והביטו בטירה הענקית. היא התנסעה גבוה מעליהם ככל ששטו קרוב יותר על הצוק שעליו נצבה. להיזהר אתם על הראשים! צעק הגריד כשהסירות הראשונות הגיעו אל הצוק. כולם הרגינו את ראשיהם, והסירות נשאו אותם דרך מסך של כיסוס שהסתיר פתח רחב בצוק. הם ניסעו לאורך מנהרה חשוכה, שהביאה אותם כנראה אל מתחת לטירה ממש, עד שהגיעו למעין מעגן תת-קרקעי, ושם טיפסו החוצה אל הסלעים וחלוקי האבן. הי, hey, אתה שם! הקרפדה היא שייכת לך? אמר הגריד שבדק את הסירות אחרי שכולם יצאו מתוכן. טראבור! קרא נוויל באושר והושיט את ידיו. הם טיפסו בעקבות הפנס של הגריד במעלה משאול צר, ויצאו אל חלקת דשא חלקה ולחה ממש בצל הטירה. הם עלו בגרם מדרגות אבן והצטופפו סביב הדלת הקדמית הגדולה העשויה עץ אלון. כולם, אתם כאן? אתה שם, הקרפדה היא עוד אצלך? הגריד הניף את אגרופו הענק והיכה שלוש פעמים על דלת הטירה.